אהלן, שלום חברים, מה שלומכם? תראו, יש פה נושא שאני חושב עליו, למה יש אנשים פה בקבוצה בין החברים שלנו וחברות ששאלים למה אצלי זה לא כמו שציפיתי, או למה זה לא כמו שפה מספרים או שם מספרים. אמניטה היא חוקר מאוד רציני. עכשיו בכלל אנחנו על כף התפר, אנחנו החלוצים, אנחנו מבצעים מפגש בין שתי תרבויות ענקיות, שתי ציוויליזציות של פטריות ושל בני אדם. ואמניטה חוקרת אחד אחד. קודם כל כבר שמתם לב ש... או ששמעתם אולי ממישהו, שאמניטה היא לא תרופה שאפשר פשוט לבוא לחבר ולהגיד, חבר, אני רואה שאתה סובל בחיים האלו, ויש לך ככה וככה בעיות, ויש לך ככה תרופה שהיא פותרת את כל הבעיות. והנה אני דוגמה אישית, ויש עוד קבוצה של כמה מאות אנשים. אי אפשר, זה לא יעבוד ככה. החבר יצחק אליך, וגם אם תיתן לו בחינם, הוא ישים את זה בארון ולא ישתמש. זה הרבה ניסיון היה לי בזה. בקיצור, אמניטה ידעת בדיוק למי היא אמורה להגיע. לפעמים אנשים מקבלים קריאה, אני לא יודע איך להסביר את זה במילים שהם לא, שזה לא ישמע מיסטי או וכדומה, כן, או פתטי יותר מדי. אבל תכל'ס זה ככה. יש אמצעי תקשורת שאנחנו לא מכירים. והאמניטה מכירה פטריות, ובכלל כל היקום מכיר, אנחנו קצת סתומים. לא כולם, כן, בטוח ששם יש אנשים שמכירים את זה. לא משנה, אז אמניטה ידעת למי לבוא למי לא, ואחרי שהיא באה, היא כבר מכירה את הבן אדם, והיא מתחילה להיכנס לו לבריד, להיכנס לו לתוך הנשמה, והיא שואלת את הבן אדם, אני אעשה בשבילך הכל, ומה אתה תעשה? או בצורה אחרת, אני אעשה בשבילך הכל. אבל אתה בשביל מה? או את? היא שואלת אותנו, מה בשביל, מי אתם? היא יודעת מי היא ומה היא, והיא מנסה להבין מה אנחנו. מה זה הדבר הזה שהיא חיה בתוכו פתאום, והוא אוכל, הוא אוכל, הוא מיישן, הוא שותה, הוא ישן, הוא כל מיני דברים. בשביל מה? היא מנסה להבין אותנו בשביל מה? בשביל מה אנחנו חיים? וזה באמת שאלה שכל אחד שאל את עצמו, בטח לא פעם אחד. ואולי זה הזמן, אם האמניטה, לשאול את השאלה הזאת עוד פעם. אבל לא לעזוב את עצמך עד שלא תקבל תשובה. ואין פתרונות, אין פטנטים. אתה או את, יש לך תפקיד בעולם, אתה צריך לגלות את זה מתוך עצמך. ואמניטה תעזור לך, אבל אתה צריך לרצות לפחות לחפש את זה, כי... תסתכלו על זה ככה, תסתכלו על זה קצת מהצד, לא רק על עצמנו, על כל מין האנושי. מה אנחנו עושים פה? אז אמניטה שואלת בדיוק את השאלה, מי אתם בכלל? היא חיה פה 4 מיליארד שנה. ואנחנו רק יצאנו מהקליפה, כמו אפרוחים. היא פה בעל הבית, היא פה 4 מיליארד שנה, ובני אדם כמה? זה לא מתנגד לתורה. כי מערכת של זמן זה דבר סובייקטיבי. עכשיו, אז אמרנו שאמניטה היא רוצה שאנחנו נגלה את הייעוד שלנו. היא עוזרת, והרבה אנשים בעזרת האמניטה, יש כאלו ש... הפסיקו לעבוד בעבודה, שעבדו שם, סבלו שם כמו עבדים ופתחו איזה משהו, מה שמזמן רצו להתעסק בזה, התחילו להתעסק בעסקים וכדומה. זאת אומרת, קיבלו אומץ לקחת את האחריות על חייהם ולהתחיל לחיות לא חיים של עבד, כן, סליחה, אנחנו כולנו קצת נגועים בזה. אז... עכשיו,
כמו שאמרתי, יש גל התעניינות בעולם עצום לכל העניין של פסיכודליה ולפטריות. אז עכשיו, וגם כמובן כל מי שראשון נכנס לחדר חשוך, הוא יודע להסביר לאחרים איפה מפסק אור, איפה המיטה, איפה הארון, איפה השולחן, כי הוא היה שם כבר, כן? אז כל אחד שכבר קצת התנסה בפטריות, אז הוא... וכל שכן, תראו, יש עכשיו איזה עוד עניין, כל מיני קואוצ'ים, ושמתם לב, יש בפייסבוק, יש כאלו שיש לכם פייסבוק, אז יש שם מה שנקרא מוטיבטור, לא יודע איך להגיד בעברית, ברוסית זה נקרא מוטיבטור, מוטיביישן, נותן לך מוטיבציה לחיות. זאת אומרת, לאנשים נפלה מוטיבציה לחיות, כן? וזה טבעי, זה... יש איזה הסבר, אבל לא ניכנס לזה עכשיו למה. אז על רקע הזאת של התעניינות, כי האנשים שהם מתחילים לגעת במיקרודוזינג, בואו נדבר ספציפי על המיקרודוזינג, גם אני את המוסקריה, כי אני בזה אני מתמצא. במיקרודוזינג של אמנית המוסקריה, אז אנשים כן מתחילים לשאול את עצמם שאלות, מה אני, מי אני, איפה אני, מה אני עושה פה, טבעי, לא? מתערערים, למה המוח מתערער, וכמו, יש כאלו בבוקר קמים, כן, מכירים את זה, איפה אני? אז זה הבוקר שלנו, כן, ההתחלה של אמנית. חדשים לבוקר, חדשים לבקרים, רבה אמונתך. רבה אמניתך, זה פסוק מתנ"ך, חדשים לבקרים רבה אמונתך. אז על הרקע הזאת תמיד יותר קל, יש, תמיד, כן, בהתחלה יש כזה קטע בזוהר, שם עמדו שני רבי יוסי, רבי יהודה, עמדו, ראו איך מהער גבוה, נגיד משם, יורד עדר עיזים, וקודם הלכו שחורים, טוב, לא רוצה לפגוע באף אחד, כן, זה מטאפורי, אחר כך הבלונדינים, אז אחד מהצדיקים אמר, ככה זה סדר בריאת העולם, קודם חשוכה, עדר נאורה, חושך קודם, גם אצלנו, היום מתחיל מלילה, כן, תמיד הקליפה היא קדמת לפרי, אז התרבו אנשים שהם משחקים אותה, סליחה, שהם משתדלים לעזור לאחרים, למרות שהם בעצמם צריכים עזרה, כמו כולנו, והם לא יכולים, לא יכולים, זה לא מציאותי לגלות לכל אחד את הייעוד שלו בעולם, כן? אתם מכירים שיש צדיקים כאלו, מקובלים, שבאים דתיים עליהם, ויש כזה ג'ננה אצל דתיים לחפש את התיקון שלך, כאילו, חסר תיקונים, אז יש כאלו בין הדתיים ודתיות, אנשים שהם אוהבים ללכת למקובלים ולשאול אותם מה התיקון שלי, מה המצווה שאני נולדתי בשבילה. אז זה גם אותו פן של אותו דבר. בעצם בן אדם מחפש למה הוא בא לעולם, והמנית היא נותנת לבן אדם מוטיבציה לחשוב על זה. ואז באים, אם יש שוק, יש לזה שוק, אז יש איזה ביקוש, אז פתאום צצים כאלו אנשים שהם אומרים, אנחנו נגיד לכם מה, בשביל מה באתם, אם אתם לא מיליונרים אז אתם פריירים, אם אתם לא עושים כסף אתם אפס. זאת אומרת, הם מחליפים את הייעוד האינדיבידואלי של כל אחד, את התיקון, אפשר להגיד, את החיים של כל אחד, אותו דבר, עוד פעם, כאילו בן אדם שהוא ברח מבית סוהר, כן, ופתאום הוא גילה שהוא בסך הכל עשה חור בקיר, אבל הוא לא יצא החוצה, הוא נכנס לחדר סמוך, צמוד, שכן, נכנס לשכן, ואז הוא, והשכן נכנס אולי אליו, סתם בלבול. אז אותם האנשים הם מציבים לפני אותם החדשים שהתעררו, כן, חדשים לבקרים רבה אמונותיך, כן, אלו שמתעררו ורצים שלוק אוויר נקי, הם רוצים איזושהי אינפורמציה שתעודד אותם, שתיתן להם כיוון בחיים. אז הם נופלים קורבן לאותם מורי דרך בגרשיים. הם מורי דרך, אבל דרך שלהם, של אותם האנשים שהם בסך הכל
לטובת עצמם עושים את זה. גם, בין היתר. אבל מפני שאנחנו עם ישראל, וישראל, כל ישראל חברים וערבים זה בזה, אנחנו לא יכולים להתייחס ככה לעמנו, לעם שלנו. לא אני ולא אף אחד שמבין מה זה עם ישראל. ואנחנו לא יכולים רק למלות את הקרס בלי לחשוב על אחרים. אז מה שאני אמרתי זה אמיתי, וכל אחד יודע את זה. ואני למשל חס ושלום שאני אשקר בכלל. ולהגיד שהמטרה של כל אחד זה להיות עשיר, זה נכון ולא נכון. זה לא נכון להיות עשיר בכסף. מי שרוצה אני אספר לו על החיים של בן אדם הכי עשיר בעולם, שהיה הכי סבל בעולם. אני פעם הייתי שומר ראש שלו. שום דבר טוב בזה. ולמה נכון להגיד שמי זה עשיר? השמח בחלקו. זה העושר האמיתי. ואלו אנשים שהם מכוונים, אומרים, העושר זה כסף. זה כסף. מי שהוא לא עושה כסף הוא... מה, אין לך יחטה, אין לך מסוק, מי אתה בכלל? אתה מסכן, אתה יושב, אתה רואה יוטיוב, ככה הם משפילים אנשים גם בתוך כדי. והם מציבים מטרות חזר. בדויות, מטרות שווא, כמו מסוק שהוא משדר כאלו מטרות מבלבלות את הטיל. סתם מטרות שווא כאלו, שהטיל הוא במקום... לרדוף את המטוס או מסוק, הוא פנה למטרות האלו, מאפנות. אז אותו דבר. אז אלו, הגורואים האלו, הם מכניסים לאנשים כאילו זה מובן מאליו. כל מיני מטרות שזה לא, לא, זה לא מטרה שלך. אני לא יודע מה המטרה שלך. אתה יודע, אולי. אבל צריך לשבת על עצמו ככה, על הוריד, אתה או את, עד שאתם לא תגלו, אף אחד לא יגיד לכם מה התיקון, מה המטרה ומה החיים. אז לפעמים אנשים בכלל לא חושבים על זה. ואמניתה בתוכנו, הפנימית, אמניתה. אתם, זה בסדר שאני מדבר עליה כאילו היא איזושהי אישיות חיה. היא ככה. אז היא בפנים בתוכנו. היא גם, יש איזושהי עבודה, חבר'ה. זה לא שפתאום בא אלכס ונתן לכם אמניתה. לא, זה כל העולם מתערר. ואמניתה היא בונה משהו, אני עוד לא יודע מה. אבל נראה לי שהיא מקדמת חלק מהאנושות דווקא לכיוון הטוב. אז זה זכות להיות בתוך החלק הזה, כי נראה לי שהיא בוחרת אנשים, היא בוחנת ובוחרת. היא בוחרת אנשים עם תפקיד בחיים, היא בוחרת אנשים שהם לא צופים, אלא השחקנים. השחקנים בתוך התסריט הזאת. בתוך המחזה הזה, כן? אנשים שהם לוקחים אחריות, ומי שחסר לו את זה, היא נותנת. בהתחלה היא נותנת לכולם, אחר כך היא מסתכלת איך הבן אדם, האם הוא תואם לתפקיד הזאת, האם הוא מתאים. אז... זה אולי עצוב לשמוע לאותם אנשים שהיא לא משפיעה עליהם, אבל... תראו, לא רק אני חושב ככה, יש עוד הרבה אנשים שחושבים מה שאני עכשיו אמרתי, שחושבים ככה. גיליתי את זה בתוך שיחות בארבע עיניים. כמו שאתם יודעים, אני כמעט עם כולם דיברתי אישית. וגם שמעתי את זה מאנשים מחוץ לארץ, ביוטיוב וכדומה. יש איזשהו תהליך. שכל הציוויליזציה, כל העולם עובר עכשיו איזשהו... שינוי, ואמניתה היא חלק חשוב מאוד בתהליך הזה. לא רק אמניתה, גם פטריות אחרות, אבל... כי פטריות זה כל העולם, כמו שדיברנו על זה רבות. קיצור, אז סיכום. חבר'ה, לא להתייאש, תחפשו בתוך עצמכם את הייעוד שלכם, למה באתם לעולם. תחשבו ככה, את הבעל בית, אתה הבעל בית. יש לך
כדור הארץ שלך, ויש על פני כדור הארץ הזה כמה אנשים. ואתה רואה שאתה רוצה לעשות שינוי, אתה רוצה שלב הבא לעולם שלך. כן? זה בסדר? בסדר. אז אתה צריך צוות. טוב, אולי לא נחשוב ככה. נחשוב, נו, אתה מפקד של פלוגה, אתה צריך לאסוף אנשים בשביל בשביל איזושהי מטרה, לא יודע, קור אטומי, איפשהו. אז אתה צריך אנשים מסוימים, אז אתה בוחן אותם, אתה בוחר אותם, למה? לא יודע. יכול להיות שזה... בקיצור, המסקנה היא ככה, שכדאי מאוד בעזרת המניטה, חוץ מכל זה שעשה רפואה ודיכאונות והתמכרויות, עזבו את הכל, זהו. הגעתם לאיזשהו מקום שאתם כבר נקיים, אין מחלות, מה הלאה? אז הלאה, בואו עכשיו שנקטע אותנו, עברנו איתה איזשהו תהליך. אז רצה לשאול אותו, נו בסדר, מה תעשה עם עצמך הבריא והחזק והחכם? מה תעשה עם עצמך? אז צריך רק לזהר, לא ליפול בפח של אותם גורואים שהם אומרים, אני יודע מה תעשה עם עצמך, אני יודע. והם מתחילים... זהו. ויש לנו את הכל בשביל להסתדר לבד, כל אחד מכם. המניטה היא לא מטרה כלשהי, היא רק כלי. היא מקדמת אותנו, היא נותנת לנו כיוונים וכוח ללכת בדרך שלנו. אז שיהיה לכולנו בהצלחה. להתראות.